בלה, מה את חושבת על התנהלות הממשלה במגפת הקורונה? הממשלה מתנהלת בסדר, חוץ מהבני גנץ הזה שמטרפד הכל, והציבור שלא מספיק ממושמע. אבל זה לא קשור לממשלה, הממשלה מצידה היא בסדר. ומהבחינה הכלכלית? מבחינה כלכלית אנחנו במגפה, ואנחנו לא שונים מהעולם כולו, אנחנו כמו כל העולם. ביבי רוצה לתת, אתה רואה, הוא טרפד את התקציב. את תלכי להתחסן או שהתחסן? לא, לא, אני לא מתחסנת. למה? כי אני, יש לי זמן, אני מחכה לראות כמה אנשים עוד ימותו וכמה יפרפרו. אני מאוד פוחדת, באופן עקרוני, אני מאוד פוחדת מזריקות, מתרופות, אף פעם אני לא חסיד, פעם בשנה אני הולכת לקופת חולים. בלה, את חושבת שמדינת ישראל באמת זקוקה לפרויקטור, כמו שהממשלה מינתה, שיטפל במשבר? אולי צריך את זה, בשביל שלא יגידו שביבי שולט על הכל. זה גם פוליטי, אתה מבין? אבל זה טוב ששומעים מישהו מהצד הרפואי. אני חושבת. בלה. זה דבר קטן, קטן עלינו, איך שאומרים. מי לדעתך השם העיקרי שיוצאים לבחירות בפעם הרביעית בשנתיים האחרונות? בני גנץ, המנחוס הזה שעזב אתמול את חולדאי, איך קוראים לו? רון. איך? רון חולדאי? לא רון חולדאי, השני שהיה אצל גנץ והלך לחולדאי והלך הביתה אתמול. בוז'י. זה, לא, זה שהיה מההסתדרות. כן, ניסן קורן. ניסן קורן. כן. אתה יודע מה זה קורן? קורן זה גרעין קשה, זה פופקורן. אז הוא ככה, כמו פופקורן. ביידיש זה פופקורן. תגידי, ברגע שתהיה ממשלה, מה הנושא הכי חשוב שהיא תצטרך לטפל בו אם נוציא את הקורונה? דבר ראשון, שתלכד את העם ותפסיק להטריד קבוצות מיעוטים. ולפמפם את החרדים מהבוקר עד הלילה, שהם 12% מהאוכלוסייה. דבר ראשון, להשכין שלום במחנה. אתה ראית בפרשת השבוע מה השם אמר ביציאת מצרים. ראו ניסים ונפלאות וחרטטו. רצו לחזור לסיר הבשר. איזה סיר בשר? איזה מים היה להם אצל המצרים? 80 שנה זרקו את הילדים שלהם ליאור. ולא ראו את היופי של יציאת מצרים, את השחרור מהעבדות. אותו דבר אנחנו, כפויי טובה. תראה איזה ארץ יפה, תראה איזה שוק. רק רואים את אירלנד ואת איזילנד, מה יש שם מה שאין לנו? יש פה מכל טוב, רק השנאה היא כל כך גדולה שהיא מעברת אותנו. בלה, מה, איזה ממשלה את רוצה לראות? הייתי רוצה לראות ממשלה, ביבי נתניהו ראש ממשלה, החברים שלי, חברי העמותה, המפלגה שלי ג' ד' ג' וש"ס, והציונות הדתית, מורמים, מנחילים ערכים של יהדות וקדושה, ולא מכניסים חמץ בפסח לבתי החולים, ולא מחללים שבת. ולא שונים, ולא נותנים לבית המשפט להשתולל עלינו. שיהיה הכל בפרופורציות, בהבנה, באהבת ישראל. נכון, אנחנו צריכים לאהוב אחד את זה. ככה אנחנו נחיה, אחרת זה יהיה פה גיהנום. את חושבת שתקום ממשלה יציבה פעם? או שאנחנו צפויים לאותו... אני מתפללת. אני מתפללת שסמוטריץ' לא התקוטט עם בן גביר, ושהם התאחדו. הם כולם אותו גרעין. הם כולם ארץ ישראל, תורת ישראל, אהבת ישראל, והאהבה שלהם מוכבאת עמוק בקופסה השחורה. שיפסיקו לעשות חשבונות. הפעם זה יהיה מאוד גורלי. או מרב מיכאלי, שצעקה לאימהות, אל תשלחו את הילדים שלכם לצבא, פתאום היא מרימה את העבודה עכשיו. או שיהיה ביבי. כן. זה
צריך לחתוך את העניינים, זה צריך להיות מאוד מאוד ברור הפעם. כי זה טירוף בתוך מגפה ללכת לבחירות ולהפסיד. תגידי, ומה את חושבת על על הפעולה של גדעון סער שהוא עזב את הליכוד? זה בכלל מג'נון, עשה טעות חייו. טעות עכשיו, חייו. עכשיו, אם הוא יפסיד, הוא יפסיד. הוא בגאולה. מה אתה חושב, גאולה יותר טובה משרה? זה היא מנהלת אותו. היא החכמה שמה, לא הוא. הוא היה צריך עוד לשבת, עד יעבור זעם. לתת למגפה לעבור, לתת זמן לפרסומות, ולא לספור מתים. זה לא הזמן מה שהוא עשה שם. הוא אכל אותה בגדול בגדול. דווקא אני הייתי מעריצה שלו תמיד. הייתה לו נימה יהודית, הוא היה שר חינוך מאוד טוב. עכשיו הוא נגד כולם. וגם בוגד בבית שלו. לא רק בביבי, גם בליכוד. אבל את לא חושבת, נגיד, שהליכוד קצת השתנה מאז שגדעון סער נכנס לשם? הכל השתנה, החרדים השתנו, הליכוד השתנה, המדינה השתנתה, האוכלוסייה השתנתה. אנחנו לא... לא עומדים במקום. הדורות מתקדמים. כן. וזה טוב. בוקר טוב עם ישראל, אני נפתלי נחום, בן ליונה ושלום נחום. אומר זאת בזו קבל עם ועדה בפני כל עם ישראל. היד שקיבלה את הזריקה, תשים את המעטפה לאדם שהביא את הזריקות, וזה מר ביבי נתניהו. שכל כך דואג לכל האנשים וכל הזה, ואתם במצלמה, תראה את כולם, כל האנשים המבוגרים, בזכותו עם ישראל קיבל את הזריקות. ומה שלא עשו כל מדינות אירופה והאיחוד האירופאי, ששם גם הם מתחילים לריב ביניהם מי יקבל ומי זה, ובכל זאת אנו המדינה הקטנה הזו, שהביאו לנו את הזריקות, ויש בשפע, ומתחננים לאנשים, בואו. בואו לקבל את הזריקות, ויש מותרים, ולצערנו גם נזרק לפח. לא אומרים את זה, אבל זה נזרק לפח. בכל זאת, רצוני שוב פעם למר בנימין נתניהו, שהביא ועמל וזה, ולפיד וגנץ, שאם הם חושבים שהם יכולים לעשות משהו עם טועים, אפילו למשרד, לשער של פייזר, הם לא יכולים להיכנס כי יזרקו אותם אפיים ארצה. וכל זה שבורלה, רוברט בורלה, מנכ"ל פייזר, שמתקשר אישית לביבי, ובכל זאת גם מחכה לנו גם עוד מתנה יפה ממודרנה ומטל זקס הישראלי יהודי יליד הארץ שדואג לכל עם ישראל דואגים, ויש לנו גם בספר זריקות וזה, ובכל זאת אנו מודים גם לשני היהודים הנפלאים האלה שעושים רבות למען מדינת ישראל, ושהגויים שביניהם, למה ישראל קיבלה, בזאת רוצים להגיד לכל הגויים, בכל הארצות, הלו, תרגעו, זה תוצרת ישראל, תרגעו, אני, כמו שאומר הפסוק מהמדרש, עניי עירך קודמים, ובזאת אני מסיים, ושוב פעם, ותמיד, תודה ביבי, הנה היד שקיבלה את הזריקה, היא תשים גם את המעטפה. קיבלת את שני החיסונים, נפתלי? כן, שני החיסונים, ברוך השם, ברוך השם גם לאלינה ודניאל ומיכאל שבאמת לחצו והשפיעו. כי אני, אתה יודע, לא אכפת לי לקבל או לא, אבל הילדים ממש דאגו בכל זה.
דוד, מה אתה חושב על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? הממשלה תפקדה גרוע מאוד, אבל לא רק בקורונה, בכללי. והאשמה היא פשוט בפוליטיקה. כחול לבן מושכת לשמאל, הדתיים מושכים לימין, ביבי באמצע, לא יודע מה לעשות. אני לא מאשים אותו. לדעתי הוא מתפקד כראש ממשלה מצוין, אבל אין לו ממשלה. אם היה לו כוח והייתה לו ממשלה מעל 61, התפקוד שלו היה שונה לחלוטין. אני חושב שביבי הוא פוליטיקאי ברמה גבוהה מאוד ואין לו תחליף. אבל בכל זאת הוא נכנס לממשלת אחדות שראינו מה יצא ממנה. הוא עשה טעות, הוא לא האמין, אני מאמין, הוא לא האמין שזה מה שיקרה, אבל זו טעות וטוב שהולכים לבחירות, ואני מקווה שצד כלשהו, לא משנה לי באמת, ימין, שמאל, שיקבלו מעל 60, מעל 60 אחוז. אתה חושב שזה באמת אפשרי, שתהיה לנו ממשלה יציבה אחרי שנתיים? לא, אני רק חושב שצריך לקום מישהו רציני ולהעביר איזשהו חוק מספיק. ימין או שמאל? מספיק דתיים, ערבים, שמאלנים, ימנים. ימין או שמאל? שתי מפלגות. כמו שיש בארצות הברית, זה יהיה הפתרון שלנו. זה לטובת כולם. כן. תגיד, מי השם העיקרי שאנחנו בעצם יוצאים לבחירות? אנחנו הציבור. ש? אנחנו הציבור. תראה, בוא תסתכל. אנשים בלי מסכות, אנשים מצפצפים. מה רוצים מביבי? מה רוצים? באמת, תראה, אנשים מצפצפים, לא אכפת להם מכלום. לא אכפת להם מכלום. ואנחנו חושבים שיש שוויון בבחירות. התיקו הזה הוא שורש הבעיה. הוא ימשיך. הוא ימשיך אם לא נשנה את השיטה. אחרי שיהיו בחירות ותקום ממשלה, מה הנושא הכי חשוב שהממשלה תצטרך לטפל בו אם נוציא את הקורונה מהמשוואה? הנושא הכלכלי, ובוא נאמר במידה רבה מאוד מאוד הנושא האיראני. חייבים לטפל בו. מה אתה חושב על המהלך של גדעון סער שהוא עזב את הליכוד? גדעון סער הוא אדם רציני. הוא אדם טוב, באמת אדם טוב, אני מכיר אותו באופן אישי. אבל המהלך הזה הוא טעות. הוא טעות גם שלו, גם של ביבי. ביבי היה צריך לשבת איתו ולהגיע איתו לסיכומים ולתת לו את מה שמגיע לו בהתאם למיקום שלו בפריימריז בליכוד. וזו טעות של ביבי גם, לא רק של סער. אתה תלך להתחסן? התחסנתי כבר. כן? כן. גם בחיסון השני? גם בחיסון השני, ואני מקווה שזה יעזור. אלוהים יעזור לנו. מה אתה חושב על תפקוד הממשלה במשבר הקורונה? את האמת? כן. בסדר, רק שמו כמה אנשים גלגלים, איך אומרים? רגליים בגלגלים במקום להיות ביחד. לתת לזה, שנצא מזה. אני לא שמתי לב, רק זה, מלחמות, על שטויות. בגלל מי יוצאים לבחירות? אני אגיד לך בגלל מי? כן. זה כמה, יש כמה דברים. ביניהם, מה זה היה שאני, כבר חשבתי על זה. זה לא בגלל ביבי. לא בגלל, אוקיי. קצת בגלל הקורונה, קצת בגלל המצב שסוגרים אנשים עסקים, זה גם פוגע באנשים. וגם איך קוראים לו רצה, הוא אמר... גנץ? כן, אני שמתי לב שכל אחד מחפש להיות ראש. שמתי לב גם שאיך קוראים לו, נו, מהליכוד, גם עזב. גדעון סער, כן? מה אתה עושה? שיש לך מנהיג זה, אתה צריך לנו גיבוי, כמו בצבא, קצין. עשה טעות? עשה טעות. מה זה הדבר הזה? יש לך, איך אומרים, ראש הממשלה הכי טוב שהיה. אתה צריך לנו גיבוי. אתה רוצה להיות? אחר כך תלחם. הוא ניסה, איך אומרים? לא הצליח.